שלום, היום אנחנו במדע בבית. אני היום פה עם שרון ועם דניאלה, חברות שלי, שיעזרו היום בניסוי מיצוי של DNA מתותים. יש לנו כאן תותים. ובואי שרון, תתחילי, תעבירי לכוס תותים שהורדנו להם את הקצוות. את יכולה להפעיל את הקוטש, יש לכולנו את זה בבית. ובעצם קיבלנו כאן מיץ של תותים. את יכולה גם לסובב, פעולת הקטישה היא טובה יותר אם אנחנו מסובבים. מעולה. אז קיבלנו כאן מיץ של תותים, תותים שקטשנו, שמכילים בעצם את ה-DNA, החומר התורשתי, שיש לנו גם בבעלי חיים וגם בצמחים. ועכשיו הכוונה שלנו היא בעצם למצות את ה-DNA מהתותים. ולכן עכשיו אנחנו נסנן את העיסה או את התמיסה שקיבלנו. בואי, אז יש לנו כאן מסנן, נכון? וכוס. ואנחנו ניקח חתיכה של גזה שגזרנו, הכנו מראש. למי שאין גזה בבית יכול להשתמש בפיסה של בד של חיתול. אז נניח את זה בצורה כזאת על המסנן. נעביר בעצם את התחולה שיש לנו בקוס לתוך הפד גזה. ועכשיו מה שנשאר לנו לעשות, לעזור לתהליך הסינון, אנחנו יכולים בעצם לכווץ בצורה כזאת. מעולה, יופי. אתם רואים בצורה מאוד מאוד יפה שקיבלנו מיץ נקי מהתותים ש... קטשנו, דניאלה ממש סוחטת את הפד גזה עם המיץ תותים שהכנו וקיבלנו תמיסה מאוד מאוד יפה שכוללת בתוכה את החומר שאותו, את ה-DNA שאותו אנחנו בעצם רוצים למצות. אז בואי שרון תוסיפי את הכפית של סבון. למה צריך להוסיף סבון? שאלה מאוד יפה, אנחנו משתמשים בסבון בעצם כדי לגרום ל-DNA לצאת החוצה. יש לנו את המעטפת של התאים, שבחלקה יש מרכיב שומני, והסבון מסוגל להמיס את המרכיב הזה, ואז אנחנו בעצם יכולים לגרום ל-DNA לצאת החוצה, וכך אנחנו נמצא אותו. ואחרי שהוספנו את הסבון, אנחנו גם נוסיף מים, ואת תוסיפי בערך 15 כפיות של מים. לא צריך להיות מאוד מאוד מדויק. אז הוספנו כפית של סבון וכמה כפיות של מים. תערבבי טוב טוב. בלי ליצור קצף, לערבב לאט לאט את התערובת שקיבלנו כאן. ניקח את התמיסה שיש לנו כאן, שוב ניקח מסננת, בסדר? ופד גזה שהכנו קודם, הפעם נקפל אותו על יותר פעמים, שיתיינה לנו יותר שכבות. נשים את זה מעל הכוס, ועכשיו תתחילי לאט לאט לשפוך, כדי שנוכל לסנן ממש, לקבל מיץ נקי נקי, איזה יופי, כמו שמסתנן לתוך הכוס. צורה מאוד מאוד יפה. יופי, ועם הכפית אפשר לעזור ובעצם לקבל מיץ צלול בצבע אדום יפה יפה. אז לשלב הבא אנחנו נשתמש עם כהל שיש בכל סופר 96% שקפנו אותו במקפית. אנחנו נעביר אותו לכוס כדי שנוכל לשפוך כמות קטנה שלו אל הכוס שסיננו אליה את מיץ התותים. אנחנו נשפוך את זה ממש בצורה איטית ובזהירות על הדפנות. אנחנו יכולים לראות פה בקוס בעצם שיש לנו שתי שכבות, כי הכהל בעצם ה-DNA אינו מתמוסס בכהל וגורם לו בעצם לעלות כלפי מעלה. אז אתם רואות כאן בנות שבעצם קיבלנו את ה-DNA, שזה החומר התורשתי, שמורכב משרשרת מאוד מאוד ארוכה של המון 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 יחידות. השרשרות האלה נקראות פולימרים, ובעצם עד השלב הזה יכולנו לעשות בבית. מעכשיו אפשר לקחת את החומר הזה ולאפיין אותו במעבדה. וזה באמת עושים באוניברסיטאות, במכוני מחקר, במעבדות, עם מחשוב מתקדם. זה יפי. באמת מאוד מאוד יפה. את רואה, דניאלה, את יכולה אפילו לגעת ולהרגיש את זה. תודה רבה לכן, עזרתם לי מאוד.